קל כביכול, וזה מרתיח. מרתיח לראות אותם, במיוחד מה שהם עשו לדאלאס, אגב. ופשוט דאלאס לא מצאו פתרונות, כי הם היו under talented. גם under talented, וגם הצבע שלהם היה פרוץ. מה זה פרוץ? מה זה? הייתי, זה כאילו, לא היה... איך חיים נחמן היה אומר לנו? טיילת. בדיוק, טייל, היה טיילת בצבע. טיילת, הוא מגיע, זה שם, שם לאפ, בכיף עוברים, אף אחד לא מגן. אם היה שם מגן, זה עוד היה בסדר, אבל... מי יגן לך, אחי? דוריאן פיני סמית, שהוא 2.01 מטר ביום טוב? מקסי קליבה, שלא משנה כמה רצון, הוא לא יכול להגיע לכולם? אין, אתה לא יכול. ומה שמביא אותנו, אני חושב, לגמר עכשיו. לא, זה עוד לא מביא אותנו לשום גמר, רק ראית את הטור הדחה של דאלאס שקראת? שכתבתי? הטור הדחה? לא, למי אכפת מהם, אחי? זה בן סונה אתה, אחי. לא, למה אתה לא קורא דברים שאני כותב, אחי? פאקינג, השקעתי אחו שילינג. טוב, מה... קל מעניין אותך? אה? פאקינג... דאלאס לא כל כך מעניינת אותי, אחי, לא... לא בקטע רע. הם צריכים ביגמן בקיצור, הם צריכים מיילס טרנר. הם צריכים ביגמן שיודע לשמור. גם מיילס טרנר. או מיילס טרנר, או אייטון, או לדעתי גובר לא מתאים לשיטה. או מיילס טרנר, או אייטון, או אפילו ג'וול מגי. ג'וול מגי, הוא היה שם פעם. בדאלאס? כן. אתה בטוח? אני לא זוכר אותו בדאלאס. כן, ג'וול שיחק כאן בדאלאס. ג'וול מגי שיחק בדאלאס. לפני הרבה זמן, אני חושב, הוא שיחק. לא, הוא שיחק בדנבר כמה שנים. כן, הוא שיחק בדאלאס ב-2015-16. ג'וול מגי! כן, וואו, אחי, הוא היה בערך בכל הליגה. וושינגטון, דנבר, פילדלפיה, דאלאס ל-34 משחקים. ווריורס, לייקרס, קוולירס, נאגטס עוד פעם. ופיניקס. כן, אז... כן, הוא גם זכה באליפות עם... שני אליפויות עם הווריורס, לא, עם ה... שני אליפויות עם הווריורס ואחת עם הלייקרס. שחקן גדול. ג'וול מגי יש שלוש טבעות אליפות. כן? וכן, ווריורס 17, ווריורס 18 ולייקרס 20, כן. כן, אז זו אופציה. בדקתי את הפרי אייג'נס האמת. נו, מה אתה אומר? הסתכלתי מה טוב לדאלאס. וראיתי, כמו שאמרת, אייטון יתים. אייטון הוא גם סקורר מעולה בצבע. כן. אמרתי נורקיץ' אולי, אבל נורקיץ' הוא כבד. נורקיץ' גם יכול להתאים, כי הוא מגן טוב. כן, יחסית. זה הבעיה שלי. אולי ג'מייקל גרין, אבל הוא יחתום עוד פעם בדנבר. ג'מייקל גרין לא מתאים בשום צורה. אולי... כאילו הוא עוד פורוורד, הוא פורוורד טוב, אבל הוא לא מה שיותר לצריכים. זובאץ' פתוח. לא מתאים. למה? זובאץ' פיצוץ. הוא לא נייד בכלל. אתה ראית אותו משחק אחר? מה אתה מדבר? בטח שראיתי אותו משחק, ראיתי אותו בשתי סדרות מול המאבריקס, שהם פשוט, בסדרה השנייה הוא פשוט הפסיק שחק. אוקיי. אני אומר לך, אחי. יש את במבה. נרקיץ', אייטון, במבה עוד יכול להתאים. במבה יכול להתאים, אבל הוא יהיה, אתה יודע. ככה. אמרנו נרקיץ', אייטון, במבה, ג'וול מגי. ויש לך עוד כמה אופציות מעניינות. רובין לופז? לופז לא מתאים. אולי זה בובי פורטיס? בובי פורטיס יכול להתאים, ועוד מי שיכול להתאים זה מיטשל רובינסון. ושאני מסתכל על בערך כל השאר הם לא מתאימים. אולי בול בול? בול בול הוא לא שחקן כדורסל.
הוא לא סנטר גם. You take that back. הוא כאילו ממש גבוה. הוא סטרוך, כן. יש לו פוטנציאל להיות שחקן מדהים, אבל נראה לי שהוא לא שם כל כך. כן, פאקינג גובה 2.18 ומוטת כנפיים 2.34 ומשקל אחי 100 קילו. אני חייב להגיד שגם שכאילו צריך מישהו אף בשר. למרות שאתה מדבר על דאלאס, אני חייב להגיד לפרגן לגולדן סטייט שהם בנו את עצמם חזק. כן, תחשוב, גם כל העונה הם היו פצועים פה או שם כאן, ובפלי אוף הם באמת אסקלייטד. אלווייטד. אלווייטד, כן. הנה אחי, פאקין בול בול, יש לו ממוצע קריירה של 2.7 נקודות, מה אתה? מסתלבט עליי. אני סתם צוחק אחי, אני לא זה, אני כן מסתלבט. אבל כל השאר יכולים להיות רלוונטיים. אפילו יודע מה, אני אגיד לך משהו, אפילו דמרקוס קזינס יכול להתאים פתאום. קזינס אש, קזינס אש וממש underrated, ממש underrated. כן, הוא גם לא יצטרך לשחק יותר מדי, הוא יכול לשחק 20 דקות בערב טובות. אחי, הוא עשה, הוא וואחד צרות לגולדנס, העניין הוא שהוא חייב לשחק שיש לו אוויר, הוא חייב לשחק פרקים של 4-5 דקות כל פעם. הוא לא יכול לשחק עכשיו 12 דקות רצוף. כן. כדי גם לשמור עליו וגם כאילו שהוא ייתן בראש. כן. הוא יכול להיות התאמה קצת מוזרה לדלס, אבל הוא יכול להיות התאמה. כי כן. מבחינת שמה. מתקיף הוא מתקיף מדהים. מבחינת הגנה שם יש לו קצת יותר בעיה, אבל יש לו סייז. כן. תשמע, ראיתי אותו משחק מול גולדן סטייט וזה, הוא פשוט הרבה יותר חזק מכל מה שיש לגולדן סטייט להציע. הוא חזק נורא. כולל לוני, דרך אגב. כן, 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 הוא חזק נורא. שור, פשוט שור. אבל זה עניין של איך הוא מגיע למשחק. בוא נעלית לי פה איזושהי שאלה, שאני מרותק, אני שאל את זה בפורום של אוהדי דאלס לגבי קזינס, העלית לי פה. טוב, נעבור לבוסטון גולדן סטייט. כן, בוא נעבור על זה. חירבן במכנסיים שוב. דרך אגב, אתה צריך להגיד משהו לצופים לעשות. מה? פאקינג לייק, קומנט, שייר וסאבסקרייב, מן. קיצור, חבר'ה, תנו לנו לייק, תגובה, שיתוף, ואם אתם יכולים, תנו לנו סאבסקרייב, בין אם זה בספוטיפיי, בגוגל פודקאסט, בכמובן יוטיוב, שיכול להיות שאתם רואים את זה כאן, ועוד. ואפל פודקאסט ועוד פלטפורמות אחרות שאנחנו עכשיו נכנסים אליהם כמו מיקס קלאוד, בתקווה גם סאונד קלאוד ועוד. ופייס ויוטיוב, וסליחה, ואינסטגרם. יש מספיק. אז תנו לנו עוקב בכל הפלטפורמות. בבקשה. פז'לוס, אתה איך אומרים אצלנו.